הרסנו, כפי של העם. כל האוכלי ישראל, יאללה, אופי, בוא לכו לעזה. הפסיקו להרוג. מה אתם עושים? שמחבל צריך לקבל כדור בראש? רגע, שנייה, אתם פרה. בואי נתקדם צעצה. מחבל שנוסע על עצמו מטען צינור. או ש... רגע. בואי נדבר על... בואי נדבר על המציאות. לא כואב לך הלב לראות אנשים נרצחים בביתם? האם את חושבת שהרוצח של משפחת סלומון צריך לסיים עם גרידה בבית חולים? או עם כדור בראש? לא כואב לי. שההורים שלו לא ישלחו אותו להפגין ליד הגדר. אתה צריך לפנות להם. אני אגיד לך מה דפוק אצלי. אני אגיד לך מה דפוק אצלי. שלא אכפת לך שילד בן 12 וילד בן 14 מתו היום. תקשיבי. אני רוצה שיהיה בעיה. לא, תענה. אני רוצה, אני אענה לך להכל. אני אענה לך להכל. למה לא אכפת לך שילד בן 14 מת היום? כי אם ההורים שלו. תענה לי, למה לא אכפת לך שילד בן 14 מת היום? ילד שלא עשה כלום. כל מה שהוא עושה בפרובוקציות, אין לו כל המילה. הוא לא מקדם שום דבר בכלל. הוא לא קידם חוק אחד. אני אגיד לכם דבר אחד. קידם חוק אחד. דבר אחד. לא טוב לכם פה, לכו לעזה. אנחנו שמחים, אנחנו חוגגים, אנחנו נהנים, אנחנו טוב לנו. אנשים, רואים מה אתם רוצים? אז בואו, אני מכיר. אין שום ידיים. אם אתה לא אכפת לך, אתה שומר עליהם? לא מפניי, את קצת התבלבלת, קצת. אולי תגיד תקשיבי טוב, לא טוב לך? קישת לעזה. לא מתאים לך? זו לא המדינה שלך. זו לא המדינה שלנו. זה הבית שלנו. ואם לא מתאים לך? ואם לא מתאים לך? אתה יכול ללכת? מה זה קשור? שאתם מגינים על מחבלים. מה זה קשור לזה? שאתם מגינים על מחבלים. איזה מפגינים? שזורקים מטעני צינור על חיילים? שזורקים אבנים על חיילים? שזורקים אבנים על חיילים? שלא חמושים בלי נשק ויורים להם בראש. על מי אתם מגינים? על מי אתם עובדים? במקום שתבואו לפה, תהנו ביחד עם כל עם ישראל, תשמחו עם עם ישראל. אתם קומץ חתן ועלוב שלא מייצג אף אחד. דיון תרבותי את לא מסוגלת לנהל. תראי את לא מסוגלת לנהל דיון תרבותי. אבל למה את לא מסוגלת לנהל דיון תרבותי? לא אכפת לי! אם ילד, אני אענה לך. אני אענה לך. שאלת, את רוצה לשמוע? שאלת, נכון? אני אגיד לך מה אכפת. לא קשור, ההורים שלו לא. שאלת, נכון? ילד בן 12. אבל את שאלת, נכון? את שאלת. קודם כל, את שאלת, נכון? אז אני אענה לך. כי מי שלוקח את עצמו ולוקח את ילדיו להתריס ולפגוע בריבונות של מדינת ישראל. ילד בן 12, לא לקח אותו. אתה לא שם לב לי, לא יודעת מה היא מדברת. אתה לא מבין. אני מרחמת עליהם. אני מרחמת על אנשים ששכרת בהם. אתה סרסור פתטי. רוחות מחבלים. קחו את עצמכם.